אולסטאר 2023, 21 באפריל, היכל מנורה מבטחים, תל אביב. מקדרים, מקדרים, מחפשים בכוח להכניס את הכדור פנימה, לא, לא מספיק אלגנטי או אינטליגנטי. פריצקי, מור, קליל אחמד, לשלוש, יש לו. קבוצה שמוקמת דד לסט, אבל קאר שחקן נהדר, פרנק שחקן התקפה מצוין, ווילי שחקן התקפה מצוין. ובן מור? בן מור שחקן התקפה מצוין, לא שיחק במשחק הקודם. מור. אפיאני, שם את זה. שואה יפה באוויר, אנחנו עם פסק זמן של אריאל בטלחמי. וויטינגטון בפנים, הנה גם עכשיו בא מור, קלי לחמת, לשלוש, קוליה! אז אפשר להתחכם טקטי. פעם היה פרק של הנסיך המדליק מבלר, אתה זוכר אותו? אוקיי. פסק טו ווילט, אז הוא מגיע את ה... כן, בדיוק. במגרש הקטנצ'י כזה שכאילו היה מגרש אמיתי. בדיוק. יחליט ללכת לבד? לא, מסירה לכל שוב. בן מור, מקפיץ יפה מאוד, השומר שלו! עם הדנק. שתי דקות למחצית, הנה בא כדור, מור, לא לוקח, מטעה שם את אחד השחקנים וכבר שם על הראש את השתי נקודות. אפיאני. כבר עבודה יפה על אפיאני. אפיאני, מנסה לברוח. בן מור, זורק, ובסוף יש לו שתי נקודות גם. לא כיף להתעכל בבני הסרור. טוני קאר, הלך הכדור, בן מור לוקח את זה, הנה בא בן מור, בן מור, בן מור, שם שתיים. אפיאני, בן מור, זורק, קולע, גם את זה בן מור. אייזנהארט, סגל, לא לוקח את הזריקה, נותן את זה לבן מור מול בני עשור, ועוד שתיים. בן מור, חם. עכשיו רגע, שנייה, בוא נראה מה קרה בהתקפה הזאת, צד השני, קליל אחמד, אופה, לא טוב, יש תיקון, יש בן מור! הנה אפיאני. מור, אפיאני, איזה יופי! מור. אפיאני עם גולן גוט, שם לו סל על הראש. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.